עתיקות עם יהודה ברייר מבית תוכן אחד. מורי ורבויסה, ברוכים הבאים לפרק נוסף, תוכן אחד, עתיקות. יש לנו אורח מיוחד, אני לא יכול להגיד ידידי, אבל ידיד בית אבא אני יכול להגיד. בית סבא גם. בית סבא, שליחי דרבונון, חבר הכנסת רב ישראל אייכלר. ברוכים הבאים. ברוכים הנמצאים, שיהיה בהצלחה גדולה ושתצליח ושעם ישראל יוכל ליהנות מהידע הרב שאתה משדר ואתה מביא אורחים חשובים מאוד וידענים. שלא יחשבו שהציבור החרדי הוא לא יודע כלום והם צריכים ללמד אותנו מה היה פה. אנחנו יודעים יותר טוב מהם מה היה. בדיוק. וזה מאוד מאוד חשוב. גם שהציבור שלנו ידע שאנחנו יודעים יותר טוב מהם, ואין להם שום דבר מה למכור לנו, וגם שהציבור שלהם יבין שכל מה שהם יודעים אנחנו יודעים יותר. מיוחד. עכשיו, אני אגיד, מי שחושב שהולכים לדבר פה פוליטיקה ועל חדשות, שפשוט יעבור למקום אחר, כי אנחנו הולכים לדבר נטו היסטוריה, ואני חושב שמכירים אותך כן בכובע, כחוקר, כסופר, כהיסטוריון, בחצר הקודש בלז בוודאי, גדלו על הספרים שלך, ולאט לאט עברת קצת לניש אחרת, אבל זה משהו, מישהו אוהב היסטוריה, אי אפשר לדחוק את זה. זה נשאר ומזוק חרוט בלב, לא? הצד השוב זה ההשקפה הטהורה, ההשקפה החרדית, ההשקפה התורנית, על כל מה שקרה ב100-200 שנים האחרונות. כן. ואני רוצה מיד לצלול איתך לנושא, שזה מאוד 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 מעניין. בעצם עם ישראל, כעם ישראל, התחיל לפני 3,000 שנה, ונמשך עד היום, והוא היה באיזה מתכונת מסוימת כל השנים, ובערך לפני 200 שנה, התחיל להיות כל מיני תהליכים, אנשים שנהיו נאורים, תהיה יהודי בבית, בחוץ תהיה כמו כולם, עם כמה מוטציות ווריאציות, עד כדי כך שהגענו למצב היום, שאנחנו צריכים להסביר, שאנחנו המקורי ואנחנו האותנטי, ואל תחנכו אותנו. איפה נהיה הדבר הזה? הרי אי אפשר להגיד שאין שם אנשים מלומדים שלא מכירים היסטוריה, הרי כל אחד יודע שסבא שלו היה נראה כמוני ולא סבא שלי כמוהו. אז למה אני צריך היום להתנצל ולהסביר שעם ישראל מצטטים לי את הרמב"ם ומצטטים לי את הגמרא ואת משה רבנו, ואדוני, הם כולם היו כמוני, אתה צריך להסביר לי למה אתה השתנית, לא אני. איפה קרה הדבר הזה? זה לא התחיל היום, זה כבר התחיל לפני 100-150 שנה במקומות מסוימים, אבל היום זה כבר ממש ומזוג מחלה שרווחת בציבור. זה התחיל בפרשיות השבוע בפרשת שמואס. היו שני משכילים בשם דוסון ואבירום. הם ישבו אצל פרו, יעצו לו איך לפגוע ביהודים. הם היו איתו במרכבות כשהוא רדף אחרי בני ישראל לים סוף. הם השפיעו על כמעט 80% מהציבור, לא לשמוע למוישה רבייני, ולא לצאת ממצרים. איך עוד מחמישהו? וחמישים מול בני ישראל כתוב בפרשת בשלח. שאפילו יש אחד שאומר 1 מ-50. כן, אבל 1 מ-5 זה מספיק. כן. זאת אומרת 80% לא היה להם את השכל להבין את השליחות של מוישה רבייני, ולא זכו לקבל את התורה, וכך כמעט בכל דור ודור, היו כאלה שינויים, והיו כאלה שכמו שהיה היצר אורר הוא מאוד עתיק, הוא לא נולד אתמול ולא לפני 200 שנה. המחשבה שלנו שב-200 שנה האחרונה חל איזשהו שינוי בעם ישראל, זה בגלל שאנחנו מתחילים לספור את תקופת ההשכלה והדברים האלה. כן. אבל אם תלך אחורה, בימי ספרד, בימי גירוש ספרד, היעבץ כותב שמי שהחזיק מעמד מול האינקוויזיציות ומול הנצרות וכל אלה שרצו להביא את עם ישראל לשמד, היו דווקא היהודים הפשוטים, היהודים המאמינים, ואילו דווקא האלה שעסקו בחירה והמשכילים והשירים והאליטות, כולם נסחפו והתבוללו בקרב הגויים. כן, אבל שם זה היה מגזרות. אני אומר, מתקופת המתייוונים, אני חושב, עד לפני 200 שנה, היה מהלך אחד, מה זה נקרא יהודי. טוב שהזכרת את המתייוונים. גם זאת תופעה הייתה. המתייוונים הם היו האליטה, המיעוט, אבל האליטה שלטת, כי הם שיתפו פעולה עם היוונים. היוונים שלטו פה 180 שנה, עוד לפני חנוכה. אבל הם לא הפריעו ליהודים לעשות את מלאכתם ולעבוד את עבודת המקדש. עד שהגיעו המתייוונים, שוב דוסון ואבירום, ושוב אותם אלה של היום. זה אותו ציר. כמה שהיה יצר טוב, היה יצר אור. זה מההתחלה עד הסוף.
עוד אם תרצה מישמעאל ויצחק ועשיו ויעקב. כן, אבל היה איזו הפסקה, אני חושב, בתקופה של הראשונים, של הרמב"ם, אפילו האחרונים, בתקופה של הרמו והבח והטרזפולין, לא היה מושג כזה יהודי חילוני, אולי אחד שפשוט התנצר, אבל כמכת מדינה, שאתה מדבר על מאות אלפים, אתה עשרות מגדיר את זה אלפים. נכון, יהודי חילוני, כי אז הוא ידע או שהוא יהודי או שהוא נוצרי, כן. או שהוא יהודי או שהוא כופר. לא היה דבר כזה שהוא יהודי, ואומר אני היהודי, ועדיין אני שומר מסורת אבותיי. אבל היו גם בימי הראשונים, וגם בכל ארץ, בכל מדינה, שעם ישראל גלה, תוכל למצוא שהיו מאבקים בין היהודים המאמינים שהלכו בדרך התורה, ובין אלה שהלכו או לנצרות, או לפילוסופיות של היוונים, פילוסופיה היוונית או פילוסופיה הרומאית, אז קראו לזה נצרות, אבל גם הנוצרים אמרו שהם היהודים. כן, היהודים החדשים, הברית החדשה. בדיוק, אז מה שהויו אישי. אז מה קרה לפני 200 שנה? שוב פעם, אז מה קרה? לפני 200 שנה. 200 שנה באשכנז. מה קרה שם? זהו, באשכנז הייתה טרגדיה גדולה, שבגלל הרצון להשתוות לאליטה הגרמנית, שהייתה מאוד מאוד משכילה, ואומנות, והיופי, וכל המושגים של העולם המודרני, התחילה המודרנה, אז באו יהודים ואמרו, אנחנו נהיה יהודי באוהליך, ואדם בצאתך. אז כבר קבעו, אז היידי נשכמנש, יהודי איננו אדם. כן. זו הקביעה הכי טרגית שקרה לעם היהודי בגרמניה, ולכן אשכנז, שהייתה מקור חזק מאוד, אם אנחנו מתפללים את כל סידורי התפילה והמחזורים, הכל זה דברים שעשו הראשונים באשכנז, כן? אני מדבר מנהגי אשכנז. כן. ופתאום באו אלה, סמנים אותם, מנדלסון, משה מדסו ואחרים, שהם אמרו, לא, אנחנו יכולים להיות יהודים, אבל הבית כנסת צריך להיות יפה כמו כנסייה, ובמה באמצע, כל מיני שינויים קטנים. אבל הם באמת היו יהודים, הם שמרו תורה או מצוות, או שהם היו כמו שאנחנו מכירים היום את החילונים? לא, הם שמרו את כל המסורות באופן מודרני, והבנות שלו התנצרו, כשהבנות שלו התנצרו, אז שאלו אותם, אבל האבא רצה שתהיו יהודים, אז אמרו, מה שהאבא שלנו ירצה, אנחנו יודעים יותר טוב מכם. הם כולם התנצרו. וואו. אותו דבר, אם נקפוץ להרצל למשל, גם הילדים שלו כולם התנצרו, וגם הוא בעצמו בהתחלה, היה לו את הרעיון לפתרון האנטישמיות על ידי זה שכל היהודים ילכו להתנצר. הייתי פעם בכנסיית סטפן, ליד זה בווינה, שם הוא רצה להעביר את כל היהודים בטקס חגיגי לנצרות, וכך הוא פותר את הבעיה. זה היה עוד לפני שהוא גילה את ארץ ישראל. אבל אותה הרעיון של מנדלסון ואחרים, שאנחנו צריכים לשנות את היהדות, כשהיהדות לא טובה, מתוכה או מפנימה, זה עשה את השבר הגדול, ולכן התורה גלתה מגרמניה, מאשכנז, יותר לאזורי פולין הגדולה, ממלכת פולין. שוב פעם, פריפריה ומדינת עולם שלישית כאילו, לא המדינות המפותחות. כן, אפשר להגיד גם את זה, כי אספר לך סיפור מאוד קרוב, אבל להסביר את מה שאמרת עכשיו במשפט אחד. הבלזר רובסקוח היה בתקופה מסוימת בקרוקה, נדמה לי בחניקה אחד, והבחורים היושבים רצו לבוא אליו לקרוקה, אז הוא לא כך נטע שהם יבואו, כי בקרוקה יש כבר רכבות. כן. ובוחרים, אז בתנאי אחד הוא הסכים שהם יבואו לשבס, ומיד ביום ראשון יחזרו לבלז, שחלילה לא הסתובבו בקרוקה. זאת אומרת שקרוקה, מה שאני אומר מדינת עולם שלישית, ביחס לבלז היא כבר הייתה מודרנית. הבנתי. מזרח גליציה היה הרבה יותר חנוקיש, מאשר מערב גליציה, קרוקה ואחרים. כן. למרות שבקרוקה היה חסידישוולד ובלזר שטיבל ורבי סומר דום ואחרים שגידלו תלמידי חכמים עם יושבים שנסעו אחר כך לבלז. אחר כך גם באו ליהודים מהונגריה לבלז ברכבות. כשהגיעה כבר הרכבת, אז גם היה חידוש גדול, הרכבת הגיעה, בנו בנוף בלבוב, בלמברג, זה כבר היה, גם למברג כבר התחילה להיות עיר גדולה, עם כל המשמעויות של הנשירה והדברים האלה. אז המיטלוב כבר אמר שהרכבות האלה נועדו, בעזרת השם, שיוכלו לקחת את היהודים לארץ ישראל.
כן. אבל הנסיעות ברכבות קירבו מאוד את כל יהודי מזרח אירופה לפולין, שפולין הייתה מערכת מאוד מאוד חסידית, מאוד מפותחת, אם זה בגליציה בלז, בפולין היה גור ואלכסנדר וכל תלמיד. אם אתה רוצה להתחיל עוד יותר, תלמידי הבעל שם טוב רובם היו באזור וורלין, ועד שאמרו, זה רומניה קיסר היום. בוורשה, זה היה אצל הקוז'ניצר מגיד, שהוא כבר היה דור שלישי. כן, הם היו עד אז לתאים, חמדה שלוים, מרמצינץ, אשכנז. אשכנז, נוסח אשכנז. אז כך שהתהליכים היו תהליכים, כמו שאתה רואה היום, היו גם אז. אבל למה החוקרים מי מצביעים? ששמר, הציר, מי ששלח עם החוט השני, אחז בחבל של הדורות הקודמים, אלה שרדו. ומי שעזב את החבל, משתתת כחלק השם עמוי, יעקב חבל נחלוסי. החבל שמחזיק את עם ישראל, זה החבל שאוחזים, אפילו שרחוקים מיעקב אבינו, אבל כל הזמן אותו החבל. מי שמחזיק בחבל, שורד. מי שעוזב את החבל קצת, ומתחיל לסדר את החליפה, לאט לאט מתחילה נשירה, לא, קודם מוסווית ואחר כך גלויה, ואצל הנכדים והנינים זה כבר נראה, כמו שנראה כל היהודים שאתה רואה היום, שנקראים חילוניים, אם לא היה להם סבא רבא, שומר תורה ומצוות, באמונה שלמה, הם כבר לא היו שם, הם לא היו פה בכלל, כי כל אלה שלא היו, אותם סבים שלא הלכו בדרך התורה, הילדים שלהם כבר לא הגיעו לא לארץ ישראל, ולא ליהדות. כן. אבל אני שוב פעם מתמקד על השאלה, למה החוקרים מצביעים אבל על הנקודת שבר של חילון העם היהודי, אצל מנדלסון לפני 250-300 שנה. מה קרה אז, אם, לפי מה שאתה אומר, זה מהלך שהיה לאורך כל הדורות, רק אז קראו זה להתנצר, והיום קוראים לזה יהודי חילוני. מה היה נקודת השבר אז, בשונה למה שהיה במהלך כל הדורות, שהוא בן אדם מתנצר, שבן אדם עזב את דרך היהדות. האליטה, זאת אומרת, הפעם המתנצר לא היה אליטה בעם היהודי. הוא לא ניסה להשתלט על ההנהגה של הציבור היהודי. הוא הלך לנצרות וניסה להיות מיסיונר ולתפוס יהודים בשוליים כשיבואו להתנצר. אם מותר להגיד איזה מילתא דבדיחותא בשיח הזה, סיפר לי יהודי שהיה, זה מוסר השכל להרבה דברים, שהיה פעם יהודי עני ואביון באיזה כפר, בסוף הכפר, והכומר של הכנסייה שם, הייתה כנסייה דלה מאוד, כן. והוא רצה לתפוס אנשים, אז הוא בא ואמר ליהודי, והוא לא היה יהודי שהיה הולך לבית כנסת, אבל הוא לא היה חילוני, הוא היה יהודי שלא בא לבית הכנסת, בגלל שהוא היה צריך לישון שם, ליד האבזים והצאן והבקר, כן, הוא גם לא ידע בטח לקרוא ולכתוב. אז אמר לו, נתן לך $10,000 בימינו נניח, אם אתה תבוא אלינו להתפלל רק ביום ראשון, ושיראו שגם אתה קיבלת עליך את הנצרות. $10,000? נו, תביא, נראה. אז הוא הביא לו את $10,000, ביום ראשון הוא לא מגיע. אז חשב הכומר, קשה לו, עבר חודש, והבחור לא מגיע. אז הוא בא אליו ושואל אותו, תגיד לי, אתה קיבלת אצלי $10,000, נכון? למה אתה לא מגיע לכנסייה? אז הוא אומר מקל וחומר. מה זה קל וחומר? הוא מה אצל האלוקים, אלוקי אמת שבשמיים, לבית כנסת שלו אני לא הולך, אז לאלוהי השקר אני אלך. אותם יהודים לא התיימרו, המשומדים והאלה שלא השתמדו, לא התיימרו להנהיג את עם ישראל. מה שאתה מציין בתקופת ההשכלה, שהם רצו לשלוט בקופות ובהנהגה ובקהילות היהודיות בכל אתר ואתר. זה התחיל באשכנז ואחר כך זה היה, ואז התחיל המאבק מצד שני גם מהציבור החרדי, הדתי, האמיתי, להיות, לא לתת בידי המשכילים האלה את השליטה, לא בגלל שהם לא יהיו השליטים, הם רצו להיות השליטים, כי הם ידעו שהילדים שלהם, אם הם ילכו בדרך ההשכלה, יקרה להם מה שקרה לילדי המשכילים, שרובם ככולם התנתקו מהעם היהודי, בשלב של דור, דורותיים, 3, מקסימום הם התבוללו בין הגויים. עכשיו אנחנו בעצם מגיעים לנקודה שנייה, שבעצם פה מתחיל בעצם המאבק, שגדולי ישראל חוץ מלכתוב חיבורים ולענות שאלות, איך אומרים, טרייפס ושאלסית שיבס שקורה בכל בית יהודי, התחילו בעצם חלק מהם, לקחת את עול ההנהגה. חסם סופר יצא מאוד, בעיקר הבן שלו רב שמעון סופר,
ועמית אלרוב מבלז רבי ישיה, שהם בעצם מה שהם עשו, עכשיו, הם החליטו שהם הולכים להילחם. עכשיו, כשאני רואה יש לי בבית אגב את כל מחזיק ההדס המקוריים מאז, ואתה מנסה לראות פה חדשות ורעיונות, זה היה העיתון של אז, הם באמת נלחמו על רעיונות מאוד עמוקים, זאת אומרת, המשכילים של אז אתה רואה לפי התשובה של נגד, מה היה הדיבורים אז. כן, המאבק על מחזיק ההדס, אתה יודע שהם הצליחו לעשות אצל השלטונות, שאסר עליהם להוציא שבועון, שעשו את מחזיק ההדס. אז הם התחכמו כיהודים, שבוע אחד הוציאו את כל מחזיק ההדס, ושבוע הבא מחזיק ההדס. זאת אומרת, זה היה דו שבועון, דו שבועון כבר היה מותר על פי החוק. היה מאבק על עצם קיום העיתון הזה, ולא רק העיתון הזה, התנועה הזאת. והיו אפילו חרדים וחסידים שאמרו שלא צריך תנועות, אנחנו חסידות, זה לא תנועה פוליטית, לא צריכים לעסוק בדברים האלה. אגב, אני לא רוצה לציין מי ולא לציין מה הייתה התוצאה, אבל אלה שבאמת, אתה אומר, שמעון סופר היה הרב של קרוקה. הבלזרוב, זוכרים לברוכה, שלח אותו לבחירות, להיות ציר, חבר פרלמנט, בווינה, ברייכסראט האוסטרי. רב שמעון סופר. רב שמעון סופר, דורפן קרוקה. אותו הוא שלח, לא את הגבי שלו ולא את אחד האנשים שלו, הוא עצמו היה, ושאלו אותו פעם, איך אתה יודע מה החוקים, מה להצביע בעד או נגד, אז הוא אומר, עבודה מאוד קלה, הוא היה עסוק בלימודו, אז הוא אומר, אני רואה מה שהמשכילים מצביעים בעד, אני מצביע נגד. מה בעצם אבל ניסו מחזיק ההדס לייצר? זאת אומרת, הרי בסוף מי צרח את המחזיק ההדס? היושבים והחניוקים ואנשים שישבו בבתי כנסת, הם היו צריכים את המענה הזה, הם היו צריכים לראות את השבועון לא, הם עצמם לא, אבל הילדים שלהם כן. כי הייתה הרי נשירה כל הזמן, בכל העיירות, העוני היה נורא. והמשכילים כאילו הבטיחו עולם יפה, עולם עשיר, עולם נאור. היה מאבק מאוד מאוד קשה על נשמות ישראל. זה לא היה מאבק על זה שרב שמעון סופר יקבל את הדיפלומה של חבר הפרלמנט האוסטרי. הרייכסראט קראו לזה. והם הצליחו, אתה רוצה להגיד? מי הצליח? המשכילים, אתה אומר שבאמת הנשירה הייתה גדולה. מה השאלה? אתה יודע איזה נשירה הייתה בכל ארצות הגולה? כבר אז, אתה מדבר על... כן, הייתה נשירה גדולה. תפרשמם, למד. עוד יותר מוקדם, הייתה, אני רוצה להגיד לך, בתקופת הקומוניסטים, הייתה תנועה קומוניסטית גם באזורי גליציה. אני מביא לך דוגמה אחת, אבל שהיא טרגית מאוד, אבל שהיא מלמדת על כל המאבק שהיה. היה בן של דיין, חשוב, לא אגיד את שמו משום כבודו, שהוא נהיה קומוניסט. ואז השלטונות היו מאוד נגד הקומוניסטים. כן. ותפסו אותו, וסחבו אותו, קשרו אותו לסוס, וסחבו אותו אל כל העיירה, עד שהתפרק לרחמנא ליצלן, הרגו אותו בלינץ' נוראי. אז בחור שבא מבית חסידי, נלחם על קומוניזם עם אותו להט שהוא היה חסיד, ואם הוא היה עושה את זה ברוסיה, אז הייתה לו אכזבה אחר כך בסיביר, אבל היות וזה היה בגליציה, הם פשוט חיסלו אותו. והוא היה בן של דיין חשוב. למה? כי הוא קרא את הספרים ואת הביכר של הקומוניסטים, ואת העיתונים שלהם, הכל היה ביידיש, והם שכנעו שזה עולם ישן עדי יסוד נחריב, ואנחנו נבנה עולם חדש, כל הרעיון הקומוניסטי. והוא נתפס לזה, הוא שילם את המחיר. אתה יודע כמה, לא רוצה להגיד מיליונים, אבל מאות אלפי יהודים נהרגו במאבק למען הקומוניזם במלחמות ברוסיה? היהודים היו חלק בלתי נפרד, לא רק במלחמת העולם שהם היו בצבא הרוסי. אני מדבר במלחמות על הקומוניזם. הרבה יהודים הקריבו את חייהם בשביל הקומוניזם. וואו. למה? כי הקומוניזם בא בבשורה שקרית, כמו היום, של שוויון. אורמן רך, ארלגלח, עניים ועשירים, כולם שווים. השקר, השוויון לא התחיל היום פה בתל אביב. היום אני שומע, אומרים דמוקרטיה ליברלית. מה זה ליברלית? היום, הערב, אני שמעתי שמישהו מהם, אני לא רוצה להזכיר בשמותיהם, אמר שצריך דמוקרטיה מתגוננת. אתה יכול לבדוק באנציקלופדיה, מה המקור של דמוקרטיה מתגוננת, ומי המציא את הרעיון הזה. אבל הם אמרו,
שצריך עכשיו להפסיק כל תקציב לכל מי שאיננו נוקט ברעיונות הליברליים, זה שכולל את הציונות הדתית, שזה גם לא מספיק ליברליים כן. לשיטתם, של אותם אנשי, מה שנקרא היום קפלניסטים, אז הם צועקים, צריך להרעיב אותם, ולדלל את הילודה שלהם, כי אחרת אנחנו לא נוכל לשרוד פה. היום הם אומרים, זה לא אז. אבל פה אני רוצה לשאול אותך שאלה. וכל אלה הם צאצאים של יהודים שהיו בוודאי חרדים. לא, כי אנחנו יודעים שכל עם ישראל... כי אחרת הם לא היו מגיעים בכלל לפלסטינה. כן. היהודים המשכילים לא רצו לשמוע על פלסטינה. צחקו מהרצל ומיורשיו. מי רצה להיות ציוני? אנחנו יודעים מה היה היישוב הישן בירושלים. מי הגיע לפה? לא היה פה לא כסף ולא חיים ולא נכות. אבל זה נקודה שאני רוצה להתמקד. הרי בצד ההוא שאנחנו מדברים, בכל הדורות, זה כולל גם היום בתשפ"ו 2026, הם אנשים משכילים. אני מדבר עכשיו משכילים, זאת אומרת אנשים אינטליגנטים, אנשים שקוראים, שיודעים היסטוריה, והם יודעים את ההיסטוריה של עם ישראל. זאת אומרת, הם יודעים איך עם ישראל, רוב רובו של עם ישראל התנהל, וגם מי זה היה הרמב"ם. וזה שהרמב"ם אומר שיהודי צריך לעבוד, הוא גם אומר שצריך לשמור שבת ועוד 1001 דברים. אז מה הם... שיצטטו מה הרמב"ם אומר על מי שמחלל שבת. נכון, נו, אז אני שואל, הם לא יודעים את זה? בטח הם יודעים. נו. הם משתמשים בכלים שלך כדי להכות בך. ויקח הסחניס, יודע, מצחו ויקה בחניסוי. את זה הם למדו. הם פשוט מנהלים, המלחמה הזאת לא התחילה היום. כן, אני מדבר גם על אז, הם לא רואים אבל שהם... אם אתה רוצה נגיע לארץ ישראל עכשיו, כן. מהרגע הראשון של היישוב היהודי בארץ ישראל, כשהגיע בן יהודה, אליעזר בן יהודה, על עצמו אבי, לא, הגיעו לפניו כבר, מה? הוא התחיל את התנועה בתוך 100 שערים, חוף החבשים, אתה מכיר את ירושלים? קצת, לא תזוררו. הוא בא לגור שם, והוא התחיל את העיתונים, העיתונות הציונית, הוא התחיל במאבק גדול למען יושר ולמען שוויון, אבל הוא התחיל את המאבק נגד היהודית החרדית, ואני רוצה לספר לך סיפור אחד, שמלמד על הרבה דברים. היה אז הממשל השלטון הטורקי. השלטון הטורקי לא ראה בעין יפה. העות'מאני. הם לא ראו בעין יפה את הצמיחה של היהדות פה בארץ ישראל, אבל הם לא יכלו להתנגד, הם כבר היו בשלהי האימפריה, וגם עשו הרבה כסף, וגם הרוויחו מזה. זו הייתה תקופה של התפתחות היישוב. אני מדבר איתך ראשית היישוב. כבר יצאו מהחומות אז? ממש בהתחלה, כי אליעזר בן יהודה היה גר במאה שערים, אז זה כבר ממש... אז כבר 100 שערים הייתה כבר קיימת. ליד 100 שערים, חבשים. אבל רוב היהדות החרדית באז ירושלים הייתה גרה בעיר העתיקה, ובשכונות שיצאו באמת. אבל אני מספר לך סיפור ממוקד על מאמר שהוא כתב, נדמה לי, כן, בחנוכה, עכשיו עברנו את חנוכה. הוא כתב בעיתון שלו, שכמו בימי החשמונאים והמכבים, אז הם התחילו לעלות על הרעיון של המכבים. כן. צריך למרוד לעשות מרד כמו שהם עשו נגד הרומאים, אנחנו צריכים לעשות נגד האימפריות, הוא לא כתב בפירוש האימפריה הטורקית, אבל היה כבר מי שדאג לתרגם לנציב של הטורקי פה, לנציג של המלוכה באיסטנבול, שהיהודים מכריזים על מרד בשלטון הטורקי. ואז הרי הטורקים היו כבר בפחד מהמערב שרצה על... אנגליה. אנגליה זה היה אחר כך, אבל הם כבר רעדו מאוד מההגמוניה שלהם, רוצים לכבוש אותם. שרוצים לכבוש אותם, והיהודים רוצים למרוד, אז זה הגיע עד לסולטן באיסטנבול, והחליט שלגרש, כבר היה לה מסמך חתום, לגרש את כל היהודים מארץ ישראל. וואו. זה אומר הרג, כי לא היה שייך לאיפה לגרש, אף אחד לא היה מקבל אותם. לאו דווקא מירושלים, מחברון ומצפת. כל ארץ ישראל. מגליל. וואו. שזה היה בסך הכל דרום סוריה מבחינתם. כן. כל הפחות וכל הפשות וכל אלה שהיו שם. והרב הגאון רבי שמואל סלן, זכר צדיק לברכה, עוד לפני שזה קרה, הוא ראה את הידיעה, את הקריאה הזאת למרד בטורקים, אז הוא לקח את הרב, נדמה לי הרב אלישר היה באותה תקופה, הרב המקביל של הרב הספרדי, הם ביחד. יישא ברכה, רבי יעקב שאול אלישר. אני חושב, אם אני טועה בשם אז יתקנו. כן, אבל הם שניהם הוציאו קרוז, קודם כל למופתים פה ולאחרים, שחס וחלילה,
אנחנו לא רוצים למרות, כי אנחנו יהודים מכירים, כמו שיהודים היו כותבים על המלכות הטורקית, ירו מודעה שנותנת לנו לחיות פה בארץ הזאת, ואנחנו רק רוצים לכונן את עפר ארץ הקודש, ואנחנו רק רוצים לחיות פה, ולא מתכוונים חלילה, וזה שכתב את זה אינו מייצג את העם היהודי, והוא זר שבא לפה עם רוחות זרות מאירופה, שהוא לא מייצג. זה מצילות היישוב בעצם. זהו, אבל הוא הלך אני לא רוצה להעריך, כי זה, בכל זאת יש נושאים נוספים, אבל את המכתב שלהם העבירו, היהודי העביר את זה לנציג הטורקי פה, והוא העביר את זה לסולטן, ועל ידי זה הוא ביטל את הקרוז הזה, אבל את אותו בן יהודה עצרו. עצרו אותו ורצו להטיל עליו עונש מוות, על מרד. ואז כל הציונים שבחוץ לארץ התחילו לכתוב מכתבים, ולהריץ היה בלגן גדול, עד שבסופו של דבר, על ההסתמכות של המכתב של שמואל סלנט המושמץ, הוא ניצל, איך הוא ניצל? שחררו אותו מגזר. לא, אבל שמואל סלנט כתב מכתב המלצה עבורו? לא, על הבסיס הזה של שמואל סלנט נגד זה, אז לא היה פה מרד. אז הוא ניצל. כן, הוא ניצל מגזר דין מוות, שלקחו אותו למצרים, בקיצור, עצרו אותו. בסוף הוא כן יצא, ואחרי כמה שנים הוא שוב התחיל לכתוב בעיתונים. היה אסור לו לכתוב כמה שנים בעיתונים. עכשיו, המאבק, הקלקול הזה שהוא עשה בגשמיאס, ברוכניאס פי 10 ויותר. כל מה שאתה רואה, כל אלה חיי השפה זהו, לא? כן, כן, כן. השפה העברית וכל הדברים האלה, כן. סתם אני אשאל אותך על הסיפור הזה, אבל מה זה שונה מהלח"י והאצ"ל? הרי הם גם נלחמו, גם עשו מעין מרד ופוצצו קשרים כדי לגרש את האנגלים. קודם כל, אנחנו בתקופה של 50 שנה לפני, בזמן הטורקים. כן, אבל מה שונה טורקיה ואנגליה? שלאי תקופת הבריטים. הבריטים הרי כבשו את ארץ ישראל במלחמת העולם הראשונה, שזה היה במלחמת העולם הראשונה, היה בתרע"ד. טירוד. אז עד שהם כבשו זה היה ע"ח. אז איך זה לפי הלועזי ע"ח? ע"ח זה 78. 1878. לא, הם תר"ל, זה ע"ח זה על 1018, נו. 1918. 1918? כן. יערף הרצן, כן, ב-1914 פרצה מלחמת העולם הראשונה. 1918 הסתיימה מלחמת העולם הראשונה. ואז הבריטים כבשו את האימפריה הטורקית, התפרקה, הצרפתים לקחו את לבנון ואת סוריה, והאנגלים לקחו גם את סוריה וגם את ארץ ישראל. הסכם סייקס פיקו, זה הקו שהיום מפריד בין לבנון לישראל, זה שני אנשים שאחד היה צרפתי ואחד היה בריטי. זה הם עשו קו על המפה, וכך נקרא. ועד היום? עד היום, הסכם סייקס פיקו, היה מאבק גדול על רבש, קבר רבש ששם. כן, שהוא נמצא בדיוק בה. כן, היה לנו, זה לא בשביל הפוסטקאסט הזה, כי אתם עוסקים בהיסטוריה, אתם רוצים לעסוק באקטואליה. רבש זה היסטוריה, מה זה רבש? אז אני אספר לך משהו שהיה לפני כ-20 שנה. כשישראל נסוגה מלבנון, אז... בלבנון הראשונה. מלחמת לבנון הראשונה, היינו תקועים שם 18 שנה. בנסיגה שברחו, כן, שברחו מלבנון, אז מהר ברחו, ורבש נשאר בצד הלבנוני. ואז אבא שלי, זכרונו לברכה, הרב מנשה אייכלר, שעסק הרבה בקברים, ואני נסעתי איתו פעם בעצמי לקבר רבש בתקופה הקודמת לזה, והיה לה אפילו אישור להיכנס שם לארדור, זה מקום שלא מכנסים, ליד מנרה, ליד צוק מנרה, מוצב מנרה, ואני הייתי אז בוועידת אגודת ישראל בבורנמוס שבאנגליה, אל תשאל למה, בוועד הפועל של אגודת ישראל, הזמינו אותי, ואבא שלי מצלצל אליי שרוצים לקחת את רבש וזה, מי רוצה? הלבנונים? הישראלים נתנו ללבנונים. מי רוצה לקחת את זה? החיזבאללה. כאילו לקבוע גבול. כן, אז קבעו את הגבול. ואבא שלי תמיד שמר לשלוח קבוצות של אנשים להיות אצל קבר רבש, כדי שיהיה מאחז היהודי שם, ופתאום נתנו אותו ככה, בסבבה. מה מעניין אותו רבש? סך הכל הוא חיבר את הגמרא. את התלמוד. סגר את הגמרא. צריך אגב, זה מקום מוסמך? הקבר זה מעריך? כל הקברים וכל השאלות האלה, על זה נעשה פודקאסט נפרד, איך זה נקבע. אבל, כי יש דברים נפלאים בעניין הזה. אבל למה יעשה, הוא צלצל אליי לשמה, שהולכים לקחת את רבש.
אני דיברתי שם עם רבי דמאי אברמוביץ', יושב ראש ועד הפועל הלאומי של אגודת ישראל, ואמר לי שלאגודת ישראל, היסטורית, יש נציגות באום. פעם זה היה דוקטור לוין, ובתקופה ההיא זה היה מישהו אחר, צריך להיזכר את השם, והוא מיד התקשר אליו, והוא עלה לאום, והיה שם ועדה, ועדת האום זה היה שחילקה, וישבו עליו, אז יצא שהקבע של הרבש הוא בדיוק מתחת לפס שעשו סייקס ופיקו. על הקו. על הקו. אז עשו אז חצי ללבנונים וחצי לישראלים, שתהיה גישה מצד היהודים על חצי הקבר, והמוסלמים התחילו לבוא, הם אף פעם לא ידעו מה זה רבש, מאז הם התחילו לבוא כל שבוע לעשות שם תפלות ביום שישי. וזה עד היום קרה? עד היום. זאת אומרת, יש גישה משתי הצדדים? כן. מעניין. כשנאמר עד היום, אני לא יודע אחרי מלחמת חרבות ברזל מה קורה שם, אבל זה בידי הישראלים היום. זה ממש, אני פעם באתי למוצב, ופתחו לי את השער, ועברתי מהמוצב עצמו. קיצור, התחלת להגיד שאז נחתם הסכם, של אנגליה לקחה את ארץ ישראל. אז כך, אל תשווה את מה שהיה פה בארץ ישראל בתקופת הטורקים, שאז היינו ממש כלום, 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 לתקופת הבריטים, שאז כבר היו פה מושבים, קיבוצים, וזה כל הסיפור הישראלי, הציוני, השליטה הציונית בארץ ישראל, כבר היה בזמן הבריטים הרבה יותר חזק, הם נהיו דוברי העם היהודי, כשהגיעה ועדת פיל, אז בקושי נתנו למשלחת של אגודת ישראל להגיע אתה יודע מה זה ועדת פיל? בטח. זה ועדת החלוקה ב-1937. הם באו כי היה פה המרד הערבי הגדול, 3 שנים. הערבים עשו מרד נגד הבריטים. כן. כי הם נותנים ליהודים לבוא. הם רצו שכמה שהבריטים הפריעו ליהודים לעלות, עדיין הגיעו. הספר הלבן, עדיין הם לא היו מרוצים. ואז נתנו לחרדים, לרבנים, לבוא לדבר בפני ועדת פיל. בתקופה ההיא כבר המצב של החרדים היה הרבה הרבה יותר חלש מאשר בימי הטורקים. לא שהיינו חזקים בימי הטורקים, אבל לפחות הם ידעו רב חיים זוננפלד הוציא בתרפ"ט קרוז לערבים בערבית, בעיתונות הערבית, שאנחנו לא רוצים לחמה איתם. אחרי המאורעות בחברון. כן, אחרי מאורעות תרפ"ט. כן, מאורעות תרפ"ט. אני חושב שהוא עשה את זה אפילו לפני, כי היו כבר מאורעות בצפת, והיו בעוד מקומות שיהודים נהרגו, אז הוא הוציא מודעה שאנחנו לא רוצים שם שום שליטה ושום דבר, אנחנו רק רוצים לכונן את עפר ארץ הקודש, לחיות פה כיהודים, ולגשת למקומות הקדושים. לעומת זאת הייתה פעם הצעה, שרבי חיים זוננפלד והרב קוק יחתמו שהכותל המערבי שייך לאסלאם, ואז הם יסכימו שהיהודים יוכלו להיכנס להתפלל שם. וואו. ויש איזה סיפור שרב חיים זוננפלד שלח שליח לרב קוק, והרב קוק שלח אליו, כדי שכל אחד רצה להבטיח שלא יגידו לשני שהוא כבר חתם, כדי שלא יעשו הודעה, ושניהם לדבר אחד נתכוונו, לא לחתום על הדבר הזה, תגדע ידי, אם אני אחתום, כך אמר רב חיים זוננפלד, על זה שהכותל המערבי לא שייך לעם ישראל. אבל זו הייתה תקופה אחרת. קודם כל על הכותל, אבל לא היה מאבק, מוישה מונטפיורי בנה עוד קומה, זאת אומרת, היהודים תמיד היה להם גישה זה היה בימי הטורקים. כשהטורקים הלכו, נעלמה מהגישה לכותל? לא, ברגע שקמה התנועה הציונית פה והתחילה להתפתח, אז התחילה להתפתח במקביל לתנועה הפלסטינית של חאג' אמין אל-חוסייני. זה ממש זה לאום הזה עשה אלוקים. אז הם פתאום גם אז הם התחילו לעשות בעיות. לפני זה, כשמוישה מונטפיורי בנה את השורות האבנים, זה לא בגלל שהערבים לא זרקו אבנים מהר הבית, הם כבר זרקו אז אבנים. אבל זה היה סתם שבאב, זה לא היה לאומי. הוא גם עלה להר הבית. זה לא היה לאומי. ולכן הם נתנו לו רשות, הטורקים, הוא שילם כנראה לסולטן הטורקי, לעשות את השורה של האבנים הקטנות, כדי שלא יוכלו לזרוק אבנים על מתפללי הכותל המערבי. אבל זה 2 תקופות נפרדות. עכשיו יש פה עוד נושא מעניין שאתה בקיא, כי השורשים שלך שם, אנחנו מדברים על היישוב היהודי בארץ, זה התחיל מחרדים, המשיך מחרדים, איפה נהיה המהפך שבעצם מי שהשתלט על המדינה, שנתנו את המשכות לבן גוריון, בן אדם שלא היה פה עד, לא יודע בדיוק מתי הוא הגיע, אבל בוא נגיד ככה, הציבור היהודי החרדי, היו פה כבר במשך 4, מרבי דאחוסיד, אחרי זה הלכו לגליל, כי רק הספרדים יכלו להיות בירושלים, אבל הציבור האמוני החרדי היה פה. איפה קרה המהפך שבעצם מי שלקח בעלות על הארץ, זה התנועה הציונית. הרי הרצל
דיבר לא יודע כמה שנים לפני, זה לא התפתח, זה התפתח עם קופסאות כחולות של קק"ל, לא באמת התפתח, גם מי שהקים את הארץ. הוא כתב פלסטינה או ארגנטינה אחת לי. הוא רצה ללכת לאוגנדה. אוגנדה. הוא לא אהב את הרי ירושלים. זה אמיתי, זה לא אגדות שאנחנו נמצאנו. לא, זה בכתבים שלו. רק אחר כך הוא הבין שבשום מקום אחר אז יהודים לא ילכו. אז למה הוא חוזר מדינה אם ככה? כי פועלי ציון הרוסים, הם הבינו שהיהודים לא ילכו לאוגנדה ולא ילכו אגב, לארגנטינה הלכו הרבה יהודים בשליחות ברון הירש שבנה שם מושבות. כן. אל תחשוב, במקביל לפה היה גם בארגנטינה, שם זה כשל בצורה טוטלית. פועלי ציון הרוסים, כמה שהיו אפיקורסים, הם הבינו שיהודים לא ילכו לשום מקום, רק לארץ ישראל. ארץ ישראל זה לאו דווקא יהודים החרדים. לא, יהודי כיהודי, היהודי יש לו קשר לארץ ישראל, כשהגוי מכה בו, הוא רוצה ללכת לארץ ישראל. כן. ולכן הם הבינו שחייבים את ארץ ישראל. ההרצליאנים לא היו כל כך דבוקים לארץ ישראל, כי הם לא אהבו את ארץ ישראל, כי ארץ ישראל הייתה נראית להם ביצות לא, זה היה נראה להם, איך אמרת קודם? מדינת עולם שלישי. העולם שלישי, אז לא היה עולם שלישי. לא מפותח, וזה היה נראה כזה. זה הפרימיטיבים. פלחות ערבים. הפרימיטיבים, כן, הם לא רצו פה. אצל האוגנדים, אצל הכושים באפריקה, שם הם חשבו שזה יותר נאור. אבל לא משנה, גם שם הם ידעו שיהודים לא ילכו לשם. אבל מתי לקחו לנו את זה? זהו, ולכן ברגע שהם הלכו לארץ ישראל ועשו מזה קופה גדולה מאוד קק"ל עד היום, כן, הם הבינו שבדרך הכסף והשלטון הם ישלטו פה, וכך הם הקימו את הקיבוצים ואת המושבות ואת המושבים. הם המרידו את יושבי המושבות שהם היו כולם יהודים חרדים, מזיכרון יעקב, ראש פינה, פתח תקווה, הכל יהודים חרדים, ואז הם לקחו את הנוער שלהם, לקחו להם את הילדים פשוט מאוד בהתפיתויים, הקימו תנועות נוער. מתי הם הגיעו אבל לפה? הם הגיעו, אתה יודע, כשהם הגיעו קראו להם היחפנים, הם באו בלי נעליים אפילו, בן גוריון וחבריו. אם תרצה את שורשי המלחמה עם המוסלמים והפלסטינים, מתי התחיל? נו, תרפ"ט. לא, הרבה יותר מוקדם. כאשר הגיע בן גוריון וחבריו, לא היה להם פרנסה פה. ובעלי המושבות, כבר היו פה מושבות והיו פה פרדסים, אז בעלי המושבות לא רצו להעסיק אותם, כי הם עלו הרבה כסף. אז הם לקחו ערבים וצ'רקסים ודרוזים שיהיו שומרים. אז היה מבצע לגנוב להם את הפרידות. גונבי הפרידות קראו להם. הם גנבו את הפרידות, לאלץ את בעלי המושבות לקחת. פרוטקשן. מה זה פרוטקשן? מאפיה כמו בצורה הכי מאורגנת. לקחו אותם כדי שיקחו את החלוצים הסוציאליסטים שהגיעו מאירופה, מליטא, מרוסיה, מפולין. זה חלק מפולין, אחרי מלחמת העולם הראשונה זה היה חלק מפולין. ולינגנד וכל האזורים שהם יהיו, מאיפה הם באו בן גוריון וויצמן? מביאליסטוק. נכון? הגיעו מאזור הזה, לא יודע בדיוק תאיר, אבל... עכשיו, מה היה לביאליק ולבן גוריון לחפש בארץ? הם לא האמינו אולי חובבי ציון, אבל יישוב הארץ, יישוב ארץ ישראל, זה לא היה בלקסיקון שלהם. אירופה עוד לא באה. הרב מנחם פרוש היה לו מכתב, ופעם ראיתי את זה, אני לא יודע איפה זה היום, של האבא של בן גוריון. לבן גוריון קראו דוד גרין. דוד בן גוריון זה כבר עברי. דוד גרין זה שטייטליש, זה מהעיירה. ביאליק זה חיים נחמן, ביאליק זה משהו? ביאליק, כן, הוא למד גם בוולוז'ין. בן גוריון לא למד אף פעם, לא ידע כלום. התנ"ך זה היה אצלו שלא הגוי סזך. אבל... ראית מכתב מאבא של בן גוריון? המכתב מאבא שלו שכותב להרצל, נשיא היהודים, הוא היה ציוני אבא שלו, שיש לו בחור מוכשר, ורוצה שהוא ייקח אותו לווינה, ימצא לו ישיבה טובה, כי הוא יכול להיות תלמיד חכם גדול, ושילמדו איתו תורה. זה מה שהאבא של בן גוריון רצה. למה הוא פנה להרצל? הרצל הוא המשבץ בישיבות. בישיבות. הרצל היה המשיח, הוא היה אז המשיח של היהודים התמימים שלא הבינו שמדובר. אז אבא של בן גוריון היה שם אותו רמיצס. כן. זה מה שאנחנו פרוש רצה להראות לנו. הוא גדל בבית חרדי. חרדי? חרדי של היום זה לא... לא, ונגיד, לא גדל בבית חילוני. לא גדל בבית חילוני. למה הוא עלה לארץ? כי... אני אספר לך סיפור שאולי לא כדאי לספר את זה בפומבי, אבל זה יפה. היה בלזר חוסיד, שהבן שלו נהיה ציוני. פאבלה. לא, הרבה מוקדם יותר. והוא לקח אותו להלוויה של הבלזר סורודוב, בתו רפ"ז, ב-1927, כן? כן.
זה עוד 26, כי זה עוד בחשוון. כן, 26. אז הוא לקח אותו להלוויה, והוא היה שר גדול במדינת ישראל, והוא כבר היה חילוני כמובן, והשר בכיר, לא רוצה להגיד את השם, כי זה לא כבוד, הוא היה אדם באמת, הוא היה אדם טוב, היה לו שורשים מאוד חזקים. והוא פעם אמר לאחד מהחברים שלי, הצעירים, התחיל להסביר לו, מציוני, אנחנו הציון, אנחנו בני ציון. אז הוא אמר לו, ביידיש, אני אתרגם את זה לעברית, שלא יבלבלו לך את המוח, ציונים לא ציונים, אתם הציונים. אלא מה? היו ילדים, ביידיש נשמע ככה, שלחתי קינדר, מגולטן טלויפן פן חיידר, דגן כנרץ ישראל. ילדים רעים רצו לברוח מבית הספר, ברחו לארץ, כי פה ההורים לא ראו, ויכלו לעשות פה קיבוצים, ולהשתולל בשדות, ולעשות כל מה שאסור לעשות ברוסיה. זה לא הגיע מאידיאולוגיה. לא, אני לא אומר שזה לא היה מאידיאולוגיה. הוא אומר שכשהם באים להגיד לנו על ציונות ועל ארץ ישראל, זה בובמייסס. היסוד היה בריחה מן היהדות, בריחה מהבית, בריחה מההורים, בריחה מהחיידר. החיידר במובן הכי משמעותי. בריחה ממסגרת. כן, את המסגרת היהודית הדתית. ועכשיו מספרים לכם, אבל אתם הציונים. אגב, הוא גם עזר למוסדות תורה, כי הוא חשב באמת למרות שהוא היה חילוני, והילדים שלו חילונים, אבל הוא ידע שאם הוא רוצה שישאר עם יהודי, אז צריך תלמוד תורה, וצריך לעזור לישיבס. עכשיו, אני חושב עוד משהו, אולי זה הבעיה, לא אסור להגיד בעיה על גדולי ישראל, אבל זה שבשמיל סלנט נלחם במי שרוצה בעצם לקחת עצמאות לבד, זה שאנחנו לא השכלנו לעשות את זה לבד, בסוף מי שישתלט על זה בן גוריון וביאליק. אם אנחנו לבד היינו עושים את העבודה של, לא אומר מרד, אבל כן, להשתלט על הארץ, לפעול, לעשות לבד, ללכת לאנגלים, לבלפור. שמשנה גיבר, לא יודע אם שמשנה גיבר, אבל פודר, מה שהם עשו, שאנחנו נעשה, לא כשמישהו עושה מה שאתה מיד מוציא כרוז נגד. שמעת עליו בקיבי יוסף שלזינגר. בטח, הוא ניסה לעשות את זה, הוא היה גר בכותל. אז היה לו רעיונות כאלה, שלא יחמיאל ושום ריאל, שיהיה באמת אנשים שישמרו על השדות, ויהיה כאלה שילחמו נגד הפורעים. היה לו את הרעיונות האלה. אבל ההיסטוריונים שהבאים אחרינו, יבדקו מי צדק בעוד 100 שנים, טוב? לא, בינתיים אתה רואה שמי שתפס את המושכות, בסוף איך אומרים, אנחנו... לא, בינתיים מתברר שמי ששרד מבחינה רוחנית, דתית, חברתית, ילודה, זה הציבור החרדי, הדתי, המסורתי. ולא אלה שרוב ילדיהם ובניהם, אם יש להם אפשרות לנסוע לחוץ לזה, לעשות שם הייטק או סתם להתבולל, עושים את זה. מי נשאר פה? מי שיש לו פה ג'וב טוב או ג'וב שלטוני, וזה מיליוני אנשים ששולטים פה, אלה נשארו פה, הם חיים על התקציבים, על המיסים שכולנו משלמים, הם חיים בתקציבים מאות מיליארדים, לנו הם מדברים על 2 מיליארד, 1.5 מיליארד שהשאירו לחרדים, ועל זה גם בזעם נורא, והבג"ץ מנסה בכל דרך לקחת את טיפת הלחם הקטנה. אין אידיאולוגיה שם אתה אומר? יש אידיאולוגיה נגד היהדות. אז עם האידיאולוגיה הזאת אתה יכול לגור בווינה, אתה לא צריך לגור מי שיכול יורד לווינה, הבעיה היא שההתבוללות, אותה סיבה שהביאה את הרצל וחבריו לברוח מאירופה, כי הגויים לא רצו אותם, וכתוב בתורה, ויסמכרתם ואין כהנה, אף אחד לא רוצה אותם, אז הם באו לארץ ישראל, אבל מי שיכול לחזור לחוץ לארץ ולהסתדר שם, יעשה את זה בשמחה. אלא מה? מי שלא יכול, יש לו אידיאולוגיה, ויש לו תפקיד ומשרה, ויש לו לילדים בתי ספר גדולים ענקיים ריקים, יחסית לצפיפות בציבור החרדי. במובן הגשמי הם הצליחו, הם ניצחו, הם כבשו. לא את הערבים הם כבשו, את העם היהודים הם כבשו. אבל מבחינה רוחנית, מבחינת נצחיות ישראל, מבחינת נצח ישראל, מבחינת בני ציון היקרים המסולאים מפז, זה הילדים שלנו. להם לא צריך להגיד ציונות, ירושלים וארץ ישראל ובית המקדוש, בלב שלהם יותר מאשר בכל אחד אחר. איך אמר פעם אחד מאנשי הימין דווקא, מי צריך את הבית המטבחיים הזה? על הבית המקדש, הוא אמר. כן, זכור לי משהו כזה. כן. יש להם
יש פה, הנתק הזה הוא מבחינה רוחנית לטובתנו, מבחינה גשמית לטובתם. אבל אתה אומר שהמלחמה הזאת התנהלה גם לפני שהגענו לארץ, הרי הקק"ל שאספו קופסאות ומייבשים ביצות ויצא ספרים ועיתונים. מכסים את כל הארץ. יפה, אז זה היה לפני המלחמה, זאת אומרת המאבק הזה, איך התמודד? לפני איזה מלחמה? לפני מלחמת העולם השנייה, זאת אומרת באירופה, לפני מלחמת העולם השנייה. היה קובז רמר בלנז, היה בלוי פישקה. כן, נו, אז הם הרי מי החזיק את המושבות בשעתו? רוטשילד. עכשיו רוטשילד, יש שם הרבה חלקים במשפחה. הרוטשילד המקורי הראשון, היה יהודי חרדי. מהר"ן שלה היה יהודי חרדי. במלוא מובן המילה. הילדים כבר היו כאלה וכאלה, עד שהיו גם מזבוללים שם. כמו באמריקה, מה אתה צריך יותר? כל היהודים שנסעו לאמריקה, רובם התבוללו. ואלה שלא התבוללו, התבוללו תרבותית, לא פיזית. כן. מי נשאר? אותם יהודים חרדים שהגיעו לשם והלכו עם הרבנים. זה הסוד הקיום שלנו. מי שהלך אחרי הרבנים, גם באמריקה וגם פה, זכה לדורות ישרים מבורכים. מי שהיה אוי ברחוכם והלך בדרכי המודרניזציה והציביליזציה והווזציות למיניהם, והאיזמים למיניהם, סוציאליזם, קומוניזם. אני הכרתי עוד את הקומוניסטים המקוריים, מאיר וילנה וכל חבריו, ואנחנו הכרנו עוד אותם. עוד שמענו מהם. אותו מאיר וילנה בערוב ימיו עזר לחסידי ברסלב ללכת לאומן, כי הוא ידע שזה מה שמחזיק את העם היהודי. זהו, אני אומר, הדור ההוא, אז באמת עוד היה ויכוח על רמה, באמת היה ויכוח על אידיאולוגיה ועומק ומחשבה ואיך להתמודד. היום אני חושב שזה כבר דור שני שלישי, שהם באמת לא קשורים לוויכוח, לא? יש לזה מעלה ויש לזה חיסרון, כי הדור השלישי הרביעי, בגלל שהוא כבר לא יודע על מה הוויכוח, אז קל יותר גם לדבר איתו, להידבר איתו. אותם אלה למשל בזיכרון יעקב, כשהגיע מסע הרבנים, רב חיים זוננפלד ורב קוק, לחזק את המושבות שהתקלקלו לגמרי, כל הילדים שלהם, כן, הם הלכו לחזק אותם, אז מי עמד במרד נגדם ועשה נגדם הפגנות? המורים, שמעון האמוראים הם אמרו. המורים בבתי הספר הם אלה שעמדו במרד נגד הרב קוק והרב זוננפלד. הם השחיתו והורידו מן הדת, מן היהדות את הדור הבא. עכשיו הדור הצעיר כבר פעם לבקש, יש כבר צמאון לחזור, לא לחזור בתשובה ב-100%, אבל לחזור לשורשים וליהדות. דווקא הדור השלישי והרביעי, כתוב דור רביעי ישוב העינה. כן. הם חוזרים כבר, הם מתחזקים כבר, לא בגללנו הם מתחזקים. הם מתחזקים בגלל שהנפש, הנשמה היהודית שלהם, שואפת למשהו יותר טוב, למשהו יותר שורשי. ולכן אנחנו רואים היום זאת המלחמה היום. היום המלחמה בין הקפלניסטים לרוב העם, זה הרוב העם רוצה לחזור לשורשים, הם קוראים לזה ארץ ישראל, תורת ישראל. תורת ישראל, וארץ ישראל, ועם ישראל, והם רוצים להיות מתבוללים, ופה, הילדים שלהם יורדים לחוץ לארץ לפחות להתבולל, הם רוצים להתבולל פה, לא לחינם הם הביאו מאות אלפי גויים בשביל להתבולל, באידיאולוגיה, מכל העולם. אבל עוד מזמן, אני זוכר עוד הם היו מתנדבים משוודיה ומכל מיני מקומות אחרי 6 הימים לכל היישובים שלהם. ההתבוללות הייתה מסעת נפשם, להיות גוי ככל הגויים. זהו, זה מה שאני... התפקיד שלנו זה שעם ישראל יהיה שונה מכל העמים, כי אתה בחרתנו מכל העמים, אהבת אותנו, רצית בנו, רוממתנו מכל הלשונות. קידשנו במצוותיך, כל הדברים האלה מזעזעים אותם, זה לא דמוקרטיה ליברלית. ליברלית זה לקחת מיליארד שקל מילדים קטנים, ולגזול מהם את פת לחמם, ולתת, במזרח ירושלים, לומדים לפי התוכנית הפלסטינית, תוכנית הלימודים הפלסטינית, וישראל לא מצליחה בשום אופן להכניס שם את התוכנית הישראלית. והמימון של כל הבתי ספר של רבבות ילדים במזרח ירושלים, הוא ממשרד החינוך הישראלי, מכספי המיסים. אין כלב אחד שיגיש בבג"ץ על זה, שלא לומדים שם ליבה ישראלית. לומדים שם ליבה פלסטינית, אבל מה זה ליבה פלסטינית? אטבח אל יהוד. וואו. זאת הליבה. והליבה הזאת לא אכפת להם. אכפת להם הילד שנולד בשערי צדק ובהדסה, והם רואים את הריבוי, הילודה, זה מוציא אותם מדעתם. וכשאני אומר אותם, זה אותה קבוצה קטנה שמתייוונת, ושלטת במערכת התקשורתית, שלטת במערכת המשפטית,
ושלטת באקדמיה. וואו. זה, אבל דידון נוצח כבר היה אומר הרבי מלובביץ'. כן. וזה לא מתחיל אצלו. דידון נוצח זה כבר, המדרש מביא את זה כבר בלילה והאסרועים. כשמציעים עם זה, אז רואים דידון נוצח. אבל כשאתה אומר שאתה הספרת עכשיו בספרן זונפלד שהגיע לחזק, והיה איזה מנהיג, איזה אסטרטג, איזה ראש, שאומר, אנחנו הולכים פה עם תוכנית לחלן. לחלן ולתרבט ולחנך מחדש. היום יש אחד שם, איך קוראים לו, יאיר גולן? שאמר שצריך להכניס את הדתיים הלאומיים לצבא כדי לחלן אותם, לחנך אותם מחדש. וזאת התוכנית גם לעשות לחרדים. כל התוכניות לגייס את החרדים זה רק כדי לחלן אותם, אין שום סיבה אחרת להכניס אותם לכור ההיתוך. רוצים, לא כולם רוצים אותם, יש אנשים תמימים שמתפתים וחושבים, באמת צריך כדי להגן על עם ישראל. זה לא יאומן, התהליך הוא ממשיך, המלחמה ממשיכה, והלקח שלנו הוא, הלקח הפיזי ההגיוני, הלוגי, שמי שהלך עם הרבנים, ולא בגלל שכל הרבנים היו בדעה אחת או משהו, אף פעם לא היה דבר כזה, אבל מי שהלך בדרך רבותיו ואבותיו, ונצמד, כתוב ככה, אם לא תדעי לך יפנו באנשים, אחד תרבץ, אחד תרבץ בצהריים, צאי לך בעקבי הצאן וראי את גדיותייך על משכנות הרועים. אם אנחנו הולכים בדרך הצדיקים והרבנים, ואלה שמובילים דור אחר דור, מעבירים את הלפיד, האש של היהדות, באמונה, בטהרה, בדרך שהורונו אבותינו, אלה זוכים לבנים ובני בנים ונינים בדרך התורה והמצוות. ואלה שסוטים הצידה, המציאות הוכיחה, היסטורית. למרות שהסבא היה יהודי ירא שמיים גדול מאוד, אבל הוא הלך למושב, האח שלו הלך לישיבה. אני מדבר על אלה שבאו מהשואה. כן. אח אחד הלך למושב, אח אחד הלך לישיבה. על השואה. והוא יש לו נינים חרדים. קודם כל יש לו נינים. והוא במושב יש לו נינים שהם חילונים. מה יש לו נינים? להוא מהמושב לא בטוח שיש נינים, יש לו בן אחד. לא, אני מדבר על אלה שבאו מבתים טובים, באו מבתים חרדים אחרי המלחמה. לא, אבל אחרי המלחמה, זה לא, קודם, לא היה רבנים, שם אתה לא יכול לדון, כי אני חושב, שם לא היה איזשהו כור היתוך. המאורות עשו את זה, אני לא חושב מה פתאום, בטח שהיה, סיפר לי אחד ינוש בנגל, שמעת עליו? לא. האלוף הגדול, מלחמת לבנון הראשונה, בגין אמר, ינוש ורפול מחכים לך, אסא, גיבורים גדולים. אותו ינוש אמר לי שהוא היה ביחד עם הרב לאו בעלייה. בקטו. כשעלו. שעלו לארץ. כן. אז הוא אמר, חילקו, אותו שלחו לקיבוץ לעבוד חביבה, ואותו שלחו לישיבה. הוא ביקש ללכת לישיבה. הוא נהיה הרב הראשי, והוא נהיה אלוף גדול. אבל לא היה אחרי מלחמה הרבה אנשים שפרקו עול. בסוף ימיו הוא אמר, הלוואי והיו לוקחים אותי לישיבה. לא היו אנשים שפרקו עול לבד, אחרי המלחמה. כולם עשו את זה לבד. כל הסיפור הזה של הכפייה, זה נכון שכפו על ילדים שלא רצו, אבל הדרך שלהם להעביר את רוב העולים מהדת זה היה על ידי פריצות. הם פשוט פתחו להם את הים, פתחו להם את הבריכות, פתחו להם את המושבים, פתחו להם את הקיבוצים, ושם הדברים נעשו לבד. לא צריכים לגזוז לכולם את הפאות. הם הורידו את זה בעצמם, בגלל שזה היה האווירה החברתית. היום ברוך השם, אתה רואה גם היום, לא אנחנו מחזירים בתשובה מישהו. ההפך, אם יש סיבה שהם לא חוזרים בתשובה, זה בגלל שהם רואים אותנו. כי הם מאוד מנוכרים אלינו בגלל ההסתה התקשורתית. אבל הם בעצמם, הדור הצעיר בעצמו, רוצה יהדות. העם רוצה יהדות. גם אם קשה לו מהיהדות הזאת, היהדות הזאת רוצה להתקרב, רוצה להתחזק. תראה מי שרק עוסק בחזרה בתשובה, בחיזוק החוזרים בתשובה, רואה ממש, הוא נדהם כמה שהנוער, גם בזמן שיש יצרים וגם בזמן שיש הכל, הנוער רוצה לחזור לשורשים. זה אחד הניסים הנפלאות שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו. זה לא היה נראה כך פעם. כשמשתכלים על ההיסטוריה, איך מתמודדים עם הדבר הזה? זאת אומרת, שוב פעם, אני מסתכלים על 3,000 שנים בפרספקטיבה. מה עשו כדי באמת להישאר בקו? דבר אחד. לצאת נגד, להתבדל. לא, קודם כל להתבדל זה פשוט הגנה עצמית, כמו שאתה אדם מתבדל מכל מיני סכנות, כשאדם למשל, כשיש גשם גדול מאוד, אדם נכנס לבית, נכון? הוא מתבדל, הוא לא עומד על החוף כשיש סערת רוחות, נכון?
שיטת ההתבדלות היא שיטה שהיא מינימלית, אבל התבדלות עצמה לא מבטיחה את ההצלחה. ההצלחה היא, צאי לך בעקבי הצאן. מי ששומע לרבה, למורה, לרב, לסבא, ולאלה שהלכו בדרך התורה, הוא ממשיך באותה דרך, ומנחיל את הדרך גם לנכדים שלו, יש לו לא תעודת ביטוח לאין לאף אחד, אבל לפחות הוא הולך בדרך שרוב הילדים שלו יוכלו ללכת בדרך התורה והמצוות. וזה התכלית של הקיום שלנו. אחרת באמת צריך לסגור את הבסטה, ובשביל להתנצר כבר יכולים לחזור לכנסיית סטפן של הרצל בווינה. לא צריכים ללכת לעשות מרחץ דמים של מאות אלפי הרוגים בפלסטינה או בארגנטינה. אפשר להישאר באירופה, פשוט להתבולל בקרב הנוצרים. אגב, בגזרות, בגירוש ספרד, הוכח שגם הגויים לא רצו לקלוט את היהודים. כשיהודי הופך לגוי, הגוי לא מתחיל לאהוב אותו, כי הוא רואה בו תמיד היהודי, יודן! הרי הגרמנים ידעו לזהות יהודים, כשהם דיברו על היהודן, הם דיברו על יהודים המתבוללים בגרמניה. רבע יהודי ושמינית יהודי. שמינית יהודי כבר היה מספיק לשנוא את השנאת מוות, שהוא מחזיק את הכסף, והוא המצליח, והוא זה בגלל האבולוציה של היטלר. כן, כן, היטלר היה סיפור אחר, אם אתה תרצה פעם פודקאסט על מה היה כוחו של היטלר במובן הגשמי, לא משמיים, במובן הגשמי. האבולוציה. לא, במשפט אחד אני אגיד לך. היטלר גילה את החומר הנפץ, החזק ביותר, יותר מפצצת אטום, שנקרא שנאת היהודים. בכל מקום, כשהעם הגרמני חזר מובס ממלחמת העולם הראשונה, הוא בא אל הקצינים ולעם הגרמני הרעב והמובטל, הוא אמר לו, אתם לא אשמים, זה היהודים, תקעו לכם סכין בגב. היהודים זה היה הקומוניסטים גם. כן. רוב הקומוניסטים הרי היו יהודים, ורוב היהודים היו קומוניסטים באותה תקופה. הם תקעו לכם סכין בגב. הם זה, ועל די השנאה ליהודי, הנה הוא, זה היהודי שולדיק. כשהיהודי שולדיק, אז כולם הרגישו יותר טוב. ואז קרה משהו מדהים. בכל המדינות שהוא נכנס לכבוש אותם, העם, כשהוא בא והביא את המסר של השנאה ליהודים, כל העם תמך בו. זה גם באוקראינה, רוב הרציחות עשו האוקראינים בשמחה רבה. כן. בצ'כוסלובקיה. באוסטריה. אפילו בהולנד, ובארצות האלה שהם היו יותר הגונים ומתורבתים, אבל ברגע שהם רק שמעו בהוראות, לאסוף את כל היהודים, לשים אותם על הרכבות, שלקחו אותם למחנות המוות, זה היה פעולה מאוד מאוד, הם עשו את זה מאוד בעדינות. והאחוז הגבוה ביותר של היהודים שהושמדו היה בהולנד. לא גרמנים עשו את זה, הגרמנים היו רק המפקדים. גם הם עשו, אבל... ודאי, הם לא היו צריכים ללכלך את הידיים, שברגע שהיה לו את הפצצה האטומית, שנקראת שנאת היהודים, הוא המציא את האנטישמיות? לא, הוא המציא את השנאת היהודים? הוא השתמש בנרטיב האנטישמי, כדי לכבוש את כל אירופה, כל אירופה התמסרה לו. כדי לפתור את הבעיות. לפתור את הבעיה של היהודים, גם הפולנים כמובן. כמובן, הפולנים הראשונים. הפולנים והאוקראינים, כולם ששו ושמחו לעשות נגד היהודים. אחרת המטורף אחד לא היה יכול לעשות את זה, הכל משמיים, גזירת שמיים. אבל איך מטורף אחד יכול לשגע כל כך הרבה אנשים? שהוא כבש אותם, שהוא היה נגדם. הוא בכלל היה זר בגרמניה, הוא לא היה גרמנים, היה אוסטרי בכלל, בזלצבורג. השנאת היהודים היה חומר נפץ כל כך חזק, שהניע את כל העמים. הצרפתים חיפשו יהודים בתוך הצרפתים. אני מלחמו אחרי זה בגרמניה. הכבושים. היו הרשעים הגדולים ביותר, הלכו לחפש את היהודים ולמסור אותם, אלה שהתחבאו במושבים, את כל הפעילות של השמדת היהודים, כולם שיתפו פעולה, מתוך שנאה, כי הוא גילה את החומר הנפץ הזה, שנקרא אנטיסמיטיזם. לצערנו הגדול, וגם בימינו, זה החומר החזק ביותר. נגד החרדים. נגד היהודים, כמה שהם יהודים, כמה שהם יותר יהודים, הם יותר שנואים. וואו. אז מה הפתרון? פתרון? לא, אתה אומר, פתרון סופי. אבל אם להיות יהודי מושך אנטישמיות, אז מה הפתרון לאנטישמיות? אז אין פתרון? אתה אומר, כמה שיותר יהודי, אתה סופג יותר אנטישמיות. אז מה הפתרון לאנטישמיות? אין פתרון, אתה אומר, אייס אוף סוין אלי יעקב בידוע, זה התהליך. יש לך ספק בעניין הזה? אני עכשיו מנסה להיזכר הפסוק שכתוב על זה, כי עליך הורגנו כל היום. יש על זה מדרשים רבים, שעם ישראל אומר לקדוש ברוך הוא בגללך, למענך,
עשה למען שמך. אז זה לא היטלר, אז זה ככה... לא, היטלר לקח את הנרטיב הזה, אמרתי, את התחושה הזאת, בשביל להשתלט על כל העולם. ואם הוא לא היה מסתבך עם ההסכם ריבנטרופ-מולוטוב, והפר את ההסכם, ולא היה עולה על רוסיה, ובחורף, ועל סטלינגרד, השם ירחם לאן הוא היה מגיע. רוסיה, אנגליה. כן, בארץ ישראל היה נס גדול, אני לא יודע כמה זמן יש לך עוד. בארץ ישראל היה נס גדול, הוא הרי היה כבר במצרים, אלכסנדריה. כן. הוא יכל לכבוש את הבריטים בקלות, הצבא של רומל היה ערוך. ואז נפל איזה טירוף שם, כדי לתמוך בפשיסט האיטלקי, מוסוליני, הוציאו את כל אנשי רומל לאיטליה, ואז הבריטים כבשו את מצרים, ואז עם ישראל ניצל, ויש יהודים שהיו שם, סיפר לאסלון מרבי שליטה, שגם הוא היה שם כשהוא היה ילד, סבא שלי סיפר לי את זה שהוא היה שם, שהיה אצל הרחיים הקודש בתזבוב, במסייתנה, בשלום כזבילה, באו בתזבוב תמוז, אל הרחיים הקודש, והיה תפילה גדולה מאוד, כי ידעו שברגע שהם נכנסים, הם הורגים את כל היישוב היהודי בארץ ישראל. כן. הציונים כבר הכינו ליד חיפה, מבצר מצדה. אתה יודע מדבר כזה? לא. לך תטייל שם, תראה. באמת? כן. מה, להתחבות? להחביא את כל ההנהגה הציונית שם למעלה. כשהיהודים... שאפילו שאומרים שהיה איזה קשר איתם, אני יודע. לא, זה משהו אחר, הקשר לא היה מהצד הזה. היה בלבנון מישהו שהיה נגד הגרמנים, זה לא היה עם הגרמנים. לא משנה, נגד הבריטים אתה מתכוון. כן. בלבנון היה איזה מפגש, אבל זה נושא אחר לגמרי. אז הם הצילו את עצמם, והאוסייתנר אז ראה את השמבה... לא, הם תכננו להציל שם כמה שאפשר, והאוסייתנר סבא שלך היה שם? סבא שלי, אבא שלי, אמא שלי, רב דוד לוי. היה בהר הזייסים? היה בהר הזייסים, הוא סיפר לי, כשסיפרתי את זה לרבי מסלונים שלי, אז הוא אמר לי שגם הוא כילד הביא אותו לשם לתפילה הזאת. נו, מה היה הסיפור? שמה? הסיפור היה שהיה תפילו גדולו זוקו, שהנה הגרמנים באים חלילה להשמיד את עם ישראל, ואז אמר, אור אסייתנר, שלום כזבילה, שהם ראו שם הוואי על הציין של החיים הקודש, ותהיה ישועה גדולה, ויצאו בריקוד, והיה שמחה, וימים אחר כך נודע שרומל עזב את הצבא הרומל, שהגרמני עזב את מצרים, ברח לאיטליה, והבריטים כבשו את אלכסנדריה, ואז כבר הייתה הישועה, על היישוב היהודי בארץ ישראל. שרן, היה מרתק אני חושב, קודם כל זה מחזק אני חושב את הציבור שלנו, שאנחנו לא חידשנו שום דבר, אנחנו נמצאים בזמן ככל הזמנים, וכמו שניצחנו תמיד גם הפעם ננצח. כן, עכשיו זו תקופה קשה בכלל לעם ישראל. ההיסטוריה כותבת את עצמה, היא עדיין כותבת. הקדוש ברוך הוא כותב את ההיסטוריה מראשית, המגד מראשית אחריס. כן. פיין, הגרויס אשכוח, תודה שבאת. אשכוח לך. ובהצלחה.